שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד בדמעתה לחיה פה פה הזמן עכשיו לבכות ממעמקים קראתיך השם עם עמקי הלב על הבתים הרוסים אין לילה ואין יום ההורים הילדים אם זה בזיווגים, אם זה בזרע של קיומה, אם זה חס ושולם בילדים שסטו מהדרך, אם זה במחלות נוראות, בשביל זה באנו לפה. אוי שנאמר, אדוני לכל הצריכים בקורב. אבא רחום, תראה את בניך ואת בונותיך בוכים. תן להם כל משאל אותם. אוי אוי שיש לישרועין, אני